ברמן. אז בלי גנץ בממשלה, מה אתה צופה שיתרחש בזירה הפוליטית? איך תראה הממשלה בתקופה הקרובה? ההשלכה היא קודם כל לא פוליטית, היא הרבה יותר דרמטית מפוליטית. אתה מכוון לשאלה איך זה ישפיע על שרידות הממשלה. נכון. אני אתייחס לזה, אני אומר בקצרה, שכרגע לפחות כנראה לא באופן מאוד דרמטי. אבל זה מאוד מאוד משמעותי לקראת הימים והשבועות שיבואו, כי המלחמה לא הסתיימה. ייתכן מאוד ובשבועות הקרובים עומדת להתפתח מלחמה כוללת בצפון. הקבינט שיקבל את ההחלטות יהיה קבינט שילך אחר הקיצונים עוד יותר, ביתר סט, כוחם של בן גביר וסמוטריץ' יגדל. זאת תהיה ממשלה שרוב הציבור לפי כל הסקרים לא נותן בה אמון, וראש ממשלה שלפי רוב הסקרים מקבל החלטות לפי שיקולים פוליטיים. לממשלת האחדות הייתה משמעות גדולה בהיבט הזה שלוחמים נשלחים אל עבר שדה הקרב. ועוד עניין, והוא חשוב מאוד ולא מדובר מספיק, אם אנחנו הולכים למלחמה בצפון, על החימושים, על המטריה המדינית הבינלאומית שנדרשת לנו, הקשר עם ארצות הברית, שלגנץ ואייזנקוט הייתה משמעות מאוד גדולה בתחזוק שלו, לצד שר הביטחון שנשאר, הקשר הזה יהפוך להיות רופף הרבה יותר, ואנחנו ניגשים לאתגרים האלה במצב מאוד בעייתי לאחר הפרישה הזו של בני גנץ.